אצלנו פעם בישיבה עשו הפגנה. לא מרוצים מהאוכל של הישיבה. אז מה עשו בחורים? הלכו ושיחקו במנעול של החדר אוכל ונעלו אותו. וכתבו פתק, הפגנה, לא מרוצים, פלקטים, לא מרוצים מהאוכל. אז עשינו אספה בישיבה, אמרתי להם, בחורים יקרים, הכל טוב ויפה, אין בעיה, תגידו שאתם רוצים שידרוג, הכל טוב. אבל ככה, הפגנה, זה צורה, ככה מדברים, מה זה? אמרתי להם, רק בגלל שפניתם בצורה שכזאת של הפגנתיות, אנחנו לא נוכל להתייחס לבקשה שלכם. מצטערים מאוד. תחפשו דרך אחרת יותר מכובדת. זהו. אמרתי להם שבצורה שכזאת לא תהיה התייחסות. כשאתה מתייחס, הבן שלך מתלונן, ואתה אומר לו, טוב, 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 בסדר, כך. אתה מרגיל אותו, כן, תתלונן, תקבל. זה לא נכון, זה הרס לשלום בית. בעל שבא הביתה ורק מתלונן, למה הבית לא נקי? איפה אוכל? אדוני, זה לא עושה חשק לגברת, לא לנקות ולא לסדר. וגם לא להכין לך אוכל. יש דרך איך מדברים. לא תלונות. אנחנו מדברים רק בבקשה. בעצה טובה, לא בתלונות. זה אחד היסודות החשובים של דרך הבעל שם טוב. תמיד תדבר, תגיד מה שאתה רוצה. יש צורה. תלונות זה רק במשטרה, לא בבית שלנו. יהי רצון שנזכה כולנו ללכת בדרך האמת. אמן, אמן כן יהי רצון. אמן.